פרשת השבוע, פרשת מקץ. השבוע אנחנו נפגשים בחג החנוכה שכולנו מכירים אותו. יש רעיון מדהים להצלה של חנוכה. למה בחנוכה יצאו להילחם פיזית ואילו בפורים צמו והתפללו? הכל רוחני. שאלו הילדים בבית בשולחן, למה בחנוכה שנגזרה עלינו גזרה לשכחם תורתך יצאו למלחמה, ואילו בפורים שנגזרה עליהם גזרה להשמיד, להרוג ולאבד, עשו צום והתפללו? ענתה הרבנית שתחיה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, כשישראל ראו שהגזרה היא על הגופים, הרי הנה לנו ולישן שומר ישראל, כי לא יתוש השם עמו. אנחנו מאמינים וצריכים להתפלל לשם ולצום כדי שנהיה ראויים לנסים. ואכן נאמר ונהפוך הוא אשר ישתו היהודים המה בשונאיהם. אבל בחג החנוכה שהייתה גזירה על ביטול תורה, ויש לנו הבטחה כי לא תשכח מפזרעו, לכן אנחנו מאמינים שיש לנו כוח לצאת למלחמה שערה, והשם עשה את הנס פשוטו כמשמעו. מסרת גיבורים בעד חלשים ורבים בעד מעטים, המלחמה הייתה ראויה. ולכן זה ההבדל בין חג פורים לבין חג החנוכה, שצריכים אנחנו לשמור על הרוחניות ולהפוך את הכל כל יעקב והאדם ידי עשיו, להילחם כשצריכים את להילחם על הכל של התורה, יוצאים למלחמה בידיים. וכשרוצים וכשגוזרים על הידיים שרוצים להרוג אותם, אז מפעילים את הכל ומתפללים וצמים. שבת שלום ומבורך. בחנוכה שמח. חנוכה שמח. רגע, עוד פעם, אנחנו נחבר את זה לסרטון. הרב יסתכל על המצלמה כאילו הרב ממשיך אחרי השבת שלום. שבת שלום ומבורך, חנוכה שמח.